בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. החלטתי בסרטון הזה לשתף אתכן בכל החומרים המקשרים והג'לים שאני עובדת איתם גם לציפורן גלויה וגם לציפורן טבעית. העליתי בערוץ בזמן האחרון כמה סרטונים על ג'לים, והיו לי מלא שאלות. מה זה החומר הזה, ומה זה הג'ל הזה, ומתי שמים את זה, ופה עשית ככה, ופה עשית משהו אחר. אני יודעת, זה נשמע מבלבל, אבל ברגע שמבינים את הבסיס, ומבינים מה צריך לעשות ללקוחה הזאת וללקוחה הזאת, החומרים ננעלים על הלקוחה, לא מתרוממים ולא יוצאים, והעבודה יוצאת כל כך חזקה וכל כך טובה. אני אומרת לכם, אני התחלתי לעבוד עם הסדרה הזאת של הג'לים, שחשבתי שאני הולכת להחליף את האקריל. אני הולכת להעביר את כל הלקוחות שלי לג'ל, מרוב שנהניתי לעבוד איתו. ואתן מכירות אותי, אתן, מי שעוקבת אחריי קרוב ל-4 שנים ביוטיוב, יודעת שעליי לא מחרטטים. היום לא יכול להיכנס אליי סוכן, יבואן, משווק, להביא לי איזשהו מוצר ולשאול אותי, כי אני מספיק בשלה, אני מספיק מקצועית כדי לדעת אם החומר הזה הוא טוב לי, הוא טוב ללקוחות שלי, או שהוא לא טוב לי, או שלא נוח לי לעבוד איתו, או שהוא לא כזה כמו שמתארים את כל התכונות שלו. זה לא זה, אני יודעת להבדיל. ואני התחלתי לעבוד עם הלקוחות שלי, אפילו אני מחכה לעלות כאן בערוץ, אני לא יודעת אם הסרטון הזה יעלה לפני או אחרי, אבל הגיעה אליי לקוחה שזה היה פשוט אתגר, על ציפורניים טבעיות, הכל אף לה בשלמות, לא מחזיק לה, השתמשתי בחומרים, לבינתיים עבר שבוע, הכל מחזיק, זה משהו מדהים, אני מתה כבר לעלות את הסרטון הזה, ושתוכלו לראות קבלות על כל הדברים שאני אומרת לכם, כי אתן יודעות, אני תמיד מראה לכם על ידיים, אני תמיד מראה לך לקוחה חוזרת, כל דבר כדי באמת שתהיה ההבנה, ואין כמו מראה עיניים, כדי באמת לראות שהכל באמת ככה נכון, כמו שאני אומרת, אני לא זורקת סתם דברים באוויר. אז זהו, אז אחרי שחפרתי, בואו נעבור לסרטון. אז אנחנו נתחיל עם הג'ל הראשון, שהוא בעצם נקרא Ideal Pink. זה ג'ל קאבר, זה ג'ל עם כיסוי, בדיוק כמו שיש לנו באבקת אקריל ונוזל אקריל, יש לנו את האבקה שהיא יותר קאבר, מייקאפ אני קוראת לה, והיא מכסה את הציפורן לגמרי, יש לנו את זה גם בג'ל. אבל הג'ל הזה הוא ג'ל בילדר. ג'ל יותר נוקשה, יותר סמיך, הוא מהמשפחה של ההארד ג'ל. זה לא ג'ל דליל ונוזלי, אלא הוא יותר ג'ל סמיך. זה ג'ל שמותאם לציפורניים ארוכות, הוא הרבה יותר חזק, וכמובן אפשר לעשות אותו על ציפורן טבעית או על ציפורן קצרה, אבל הוא יותר מותאם לציפורן חזקה, שאני רוצה לקבל באמת ציפורן עם חוזק איפה שצריך, ולא לעבוד עם ג'ל שהוא יותר רך, כי אז זה יותר מועד לפורנות. בדרך כלל אני עושה הפרדה בין ציפורן קצרה וטבעית לבין ציפורן ארוכה בנויה. שמה הג'ל שלי יהיה תמיד שונה בדרך כלל ממה שאני עובדת. הג'ל הבא נקרא Natural Fiber, שזה בעצם ג'ל בגוון אורס חלבי. אני מאוד אוהבת, כל לקוחה שלכם שמתחברת לצבעי ניוד, לפרנשים, לגוונים טבעיים, תמות על הצבע הזה. זה נורא יפה לתת לו בסיס על ציפורן טבעית, וזה גם מאוד יפה אחרי שאני עושה בג'ל שהוא בילדר יותר חזק. אני אוהבת למרוח מריחה אחת את הג'ל הזה ולתת סוג של כיסוי, סוג של צבע. יש לקוחות שאפילו יעדיפו את הצבע הזה במקום למרוח אחרי זה לק ג'ל. עם הג'ל הזה אני עושה את כל העבודה. אני גם בונה את הציפורן ואני גם נותנת לו את הצבע. כך שאחרי שיופים, עליו אני שמה את הסטפ 1 כמובן, אחרי שיופים אין לי מה למרוח. רק טופ וסיימתי את העבודה, כי היא קיבלה צבע מושלם. שכבה אחת הוא יהיה ככה חלבי, שכבה שנייה הוא יקבל את הצבע שנמצא בקופסה. הג'ל הבא, אני שרופה עליו. יש אותו גם בשקוף, ויש אותו גם בסופט פינק. ממש ככה, סופט פינק.
ורוד כל כך כל כך יפה לבסיס, אני מטורפת עליו, הוא צבע מושלם. כמובן שבקופסה הוא נראה מאוד ורוד, בגלל שכל הפיגמנט מרוכז, אבל ברגע שאני לוקחת במכחול הוא לא כזה ורוד, הוא שקפקף ורוד, הוא מיועד גם לבסיס, אבל הוא אקסטרים. זה אומר שזה ג'ל שמיועד לבנייה לציפורניים ארוכות. אין לי צורך לשים אותו בציפורן קצרה. אנחנו נעבור הלאה לג'ל הבא. הג'ל הבא, אתן בטח מכירות אותו, אהוב ליבי, זה הסטפ וואן. טוב, אפשר לראות גם כן שאני כבר בסוף הקופסה, אני משתמשת בו המון המון המון. אני עובדת איתו גם בטכניקה של הדיפ ג'ל, ואני עובדת איתו גם על ציפורן טבעית, ואני עובדת איתו גם על ציפורן קצרה, כי אין לי צורך לעבוד עם ג'ל חזק כמו אקסטרים על ציפורן קצרה. אין צורך למלא את הציפורן של הלקוחה ולעבות אותה, כי ככל שהציפורן של הלקוחה קצרה, אני לא צריכה לעבות אותה בחומר, כי לאחר מכן אנחנו משתמשות בלק ג'ל, שזה 4 שכבות בהנחה שאתן שמות בייס, או בצבע ג'ל, שזה גם כמה שכבות. אין צורך היום לעבות ציפורניים, גם לא באקריל. פעם היה לנו רק לק רגיל, לא היה לק ג'ל, אז היינו חייבות לעבות טיפת הציפורניים עם האקריל או עם הג'לים. היום עם לק ג'ל, שאתן מוסיפות גם את הבייס, גם את הטופ, גם פעמיים את הצבע, הרי זה לא לק ג'ל, זה ג'ל ששפכו לו פיגמנט של צבע. זה רק ג'ל שהוא מאוד דליל, הרבה יותר דליל כמובן מהסטפ וואן. אז כל השכבות האלו אין צורך להוסיף על ציפורן שהיא עבה. תמיד תמיד תיזהרו, ככל שהציפורן יותר קצרה של הלקוחה, ככל שתשימו חומרים היא הופכת ומתאבה ונהיית שמנה. אין צורך בזה. לכן אני מאוד מאוד אוהבת את הסטפ וואן. אתן ראיתם אותי, אני העליתי כמה סרטונים איתו, אני לא נתקלתי בתופעה הזאת, ואני אומרת לכם, אף אחד לא יכול לחרטט אותי, אני עובדת בזה, אני עובדת יום יום עם לקוחות, יש לקוחות שנתנו לי להתנסות ולראות את העבודה עם החומרים. הג'ל הוא, זה מה שניסיתי להגיד בסרטונים הקודמים, ויכול להיות שלא הייתי מספיק ברורה. אני לא מדברת על החומר, עזבו כרגע את החומר, אני עבדתי עם הרבה ג'לים במשך 15 שנה. אני מדברת על העבודה, לקחת מכחול ולעבוד עם חומר, וכיף לי וקל לי, והוא נמרח בקלות ולא נתקל לי, והוא לא דביק מדי, והוא לא נוזלי מדי שהוא נוזל לי. קל לי לעבוד איתו. בגלל זה אני קוראת לו אהוב ליבי, בגלל זה אני אוהבת אותו. כי כשאני לוקחת את הכדור של של הסטפ וואן ומניחה לציפורן, ראיתם את זה בסרטונים, מוציאה את החומר ומתחילה להתקרב לקטיקולה ומתחילה למרוח אותו, אתן לא מבינות את ההרגשה. רק מי שעוסקת בג'לים תבין על מה אני מדברת. זה לא דביק כזה, זה לא עושה לי בועות, הוא לא נוזלי ומתפשט לי. הוא כל כך טוב למישהי שמתחילה בתחום, היא נבעלת מהג'ל בילדרים השמיכים. זה כל כך טוב למישהי שהיא מקצועית בתחום והיא עובדת מהר. כאילו, לא מצאתי בו דבר שהוא לא טוב. אני הייתי עובדת איתו ולא הייתי עובדת עם כל אלו. אבל אין לי ברירה, כי כשבא מישהי עם ציפורן מאוד ארוכה, אני חייבת משהו שהוא בילדר ואחרי זה אני שמה אותו. עליו אני לא מוותרת. ציפורן טבעית, ציפורן בנויה קצרה ובטכניקה של הדיפ ג'ל. ויש עוד 3 מוצרים שהם בעצם מקשרים, ואני גם מאוד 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 אוהבת אותם. בוא נתחיל עם הויטה פריימר, שאני כל כך הרבה מדברת עליו. קודם כל, שחשוב שתדעו שהויטה פריימר מתאים גם לג'ל וגם לאקריל וגם לציפורת טבעית וגם לציפורת בנויה. כאילו, זה הדבר הראשון שאני שמה. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני עובדת בשיטה המשולבת על הלקוחות שלי. זה אומר שקודם אני שמה דבק, אני לא שמה שום חומר מקשר, ותמיד טענתי ותמיד אמרתי לכם, אין צורך לשים חומר מקשר, דבק זה דבק. לא צריך לשים שום חומר מקשר. הדבק נדבק לציפורן הטבעית, ואז אני טובלת ללקוחה את הציפורן באבקה. אחרי שהתנסיתי איתו, במיוחד הלקוחות בעייתיות, זה פשוט מדהים, ועל זה דיברתי בתחילת על סרטון, הלקוחה שאני מחכה שהיא תחזור, הוא פשוט, הוא פשוט, הוא פשוט
מושלם, מושלם. אתן לא מבינות כמה. החומר נצמד כל כך כל כך יפה. נועל אותו לויטה ולחומר שבא אחריו. זה יכול להיות ג'ל, זה יכול להיות אקריל. זה פשוט מדהים. אין כמו הויטה פריימר. עוד דבר מאוד מאוד חשוב. הויטה פריימר הזה הוא היחידי בתוך 15 שנה שאני נמצאת בתחום, שאמרו לי שיש בו ויטמין E. החברה אמרה שיש בחומר הזה ויטמין E. וויטמין E אומר שברגע שאני מדביקה, משייפת ציפורניים, הוא לא יקרא לי, יקרא בעין, את הציפורן הטבעית. הוא ישמור לי עליה. עוד דבר מאוד חשוב, אתן מכירות את זה, מי שהרבה זמן בתחום ועובדת עם ג'לים, כשאנחנו מורחות ג'ל ללקוחה, לפעמים ג'ל בנייה, היא לפעמים מכניסה את היד למכונה, ואז היא אומרת, איי, שורף לי. זה, כשאני שמה אותו, היא לא מרגישה שום בערה. כמובן שהיא תרגיש שריפה, שאתם שמות כמות גדולה של ג'ל על הציפורן, לא משנה באיזה שכבה, ואז האור במנורה, באמת מחמם לה ושורף לה. אני אומרת ללקוחות שלי להוציא את הציפורן ולהכניס, וזה עובד, הן כבר יודעות לבד, הן לא... כאילו, לא לתת ללקוחה שהיא תחכה, שהיא שרוף לה ואז היא תוציא. כי אז יהיה לה בערה הרבה זמן ביד. אלא תכניסי. אם את מרגישה שריפה, תוציא, שנייה, תכניסי והכל נגמר. עם זה, זה לא קורה. מאז ששמתי את הויטה, לא קורה. אף לקוחה שלי לא מתלוננת שזה שורף לה. זה פלא, זה פלא. אני אומרת לכם, אני לא עובדת עם חומרים כאלו. אני אומרת לכם את האמת, אני לא עובדת עם חומרים כאלו. אני כל יום שאני באה לעבודה, אני רוצה רק לעבוד איתם. אני עובדת, רוב הלקוחות שלי זה באקריל. כן, אין כמו אקריל. אבל היום אני כל כך רוצה לעבוד בג'ל אחרי שנגעתי בחומרים האלו. אז זה לגבי הויטה פריימר. לגבי הטאק. טוב, הטאק, אני רוצה להגיד לכם שאני והוא התחתנו. פשוט התחתנו. כשהוא הגיע אליי, תשאלו את ענת, אני לקחתי אותו שישי שבת הביתה, סתם. העמדתי אותו ככה על השידה, איפה שאני יושבת בסלון, ופתחתי, הסתכלתי, שמתי, וככה עשיתי כל השבת. בחיי. אני כל כך, כל כך אוהבת את המוצר הזה. קודם כל, המוצר הזה זה בסט סלר של החברה. וכשאני תמיד שומעת בסט סלר, זה לא משנה, בתחום הקוסמטיקה, בתחום... האיפור, בתחום השיער. בסט סלר זה אומר שהמוצר באמת באמת טוב, שהרבה קונים אותו, החברה מוכרת ממנו בכמויות, וזה לא סתם. מה היתרונות שלו? מה היתרונות בטאק? קודם כל, טאק מתאים גם לג'ל וגם לאקריל, וגם לציפורת טבעית כמובן, ובנייה. טאק בעצם הוא סוג, הוא מתייבש קודם במנורת UV, זה חשוב שתדעו, הוא לא מתייבש באוויר, זה לא הויטה. כשאתן מורחות את הטאק על הכל, המטרה היא לנעול את החומרים. זאת אומרת, מרחתי את הטאק פה, הוא נדבק לי ונצמד לי, סליחה, הוא נדבק ונצמד לי לציפורן, לא משנה אם יש אקריל או ג'ל, לא משנה אם יש טבעית, הוא נצמד לי, ואז הוא נצמד לי לחומר שאני שמה מעל. זאת אומרת, נגיד סתם דוגמה, היא חזרה למילוי. היא חזרה למילוי, אתן רואות שיש רווח. אני שמה ויטה, אני מורחת טאק, מכניסה למכונה לייבוש, ומורחת כאן את הג'ל. הטאק מצמיד לי את החומר שיש כאן לחומר של הג'ל ששמתי. נועל את שתי השכבות. אתן לא מבינות איזה נעילה. אף פורץ לא יכול לפתוח את זה. נעילה הרמטית, הרמטית. ואתן יודעות מה עוד טוב בו? שזה בכלל בונוס שקיבלנו. לקוחה שחוזרת עם התרוממויות, עם ניתוקים של האקריל, של הג'ל. לאו דווקא בגלל עבודה שלכם. נגיד, אני לא אתחיל לתאר את כל הסיבות. יש המון סיבות למה מתרומם ללקוחה. ואני לא מדברת על התרוממויות קשות. התרוממות שאתם משאפות, ואתם מכירות את הפס המעצבן הלבן הזה, הוא לא תמיד יורד. עם הטאק אתן לא צריכות להתאמץ, אתן מורחות שכבה, הטאק מחלחל פנימה ונכנס חומר ונועל את ההתרוממות לציפורן הטבעית. היא מוציאה את היד במכונה, אני מזכירה לכם, זה מתייבש רק ביובי, היא מוציאה את היד במכונה, חלק, שקוף, לא רואים גם את ההתרוממות.
מדהים, לא? מדהים. לא הייתן רוצות להתחתן איתו? הוא פשוט מהמם. זתק מתייבש, גם במכונת UV וגם בלד. עכשיו, אני אוהבת לשים את הטק ותווית הפריימר ביחד. אני תכף אדבר על הבייס. למה? מכיוון שבאירופה למשל, הלקוחות עושות מני פדי, בנייה, מילוי, כל שבועיים, שבועיים וחצי הן ניגשות למכון שלהם ועושות את המילוי. אצלנו בישראל, הלקוחות הישראליות עושות מילוי כל שלושה שבועות. יש כאלו שמושכות את זה לחודש פלוס, אלו שאכפת להן מאוד מהצמיחה, וזה מעצבן אותן, אתן מכירות את הלקוחות האלו, או שיש להן צמיחה מאוד מהירה, שאחרי שבועיים זה נראה כמו חודש. אז יש לקוחות שבאות אחרי שבועיים. בעצם זה נע משבועיים לחודש, חודש פלוס. אבל רוב הלקוחות מגיעות אחרי שלושה שבועות. ובשביל שאני אנעל את החומרים עליהם, והעבודה שלי תהיה חזקה, להשתמש בויטה פריימר ובטק ביחד, זאת עבודה מושלמת. פשוט עבודה מושלמת. לכן יש לקוחות שאני אשים עליהם את הויטה ואת הטק, במיוחד ללקוחות בעייתיות. למה? כי שני המוצרים האלו טובים ללקוחה שיש לה שומן בציפורן, ללקוחה שהציפורן שלה מאוד דקה, ולא משנה מאיזה סיבה, סיבה בריאותית, רפואית, סיבה של אובר שיופים שבאמת הרסו לה את הציפורן, סיבה של גיל, סיבה, כל מיני סיבות יש ללקוחה. אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רק רוצה להסביר לכם איזה חומרים, אילו חומרים באמת שמים ללקוחה על מנת לנעול את העבודה. אז כמו שאמרתי, שומן בציפורן וציפורן שהיא מאוד דקה, ציפורן שהיא מאוד דקה, אקריל ג'ל מתנתק, מתרומם, זה לא יעזור. אתם תמיד חושבות שזה אתם לא בסדר, אתן חושבות אולי הלקוחה עשתה משהו בחיי היום יום שלה, אבל ברגע שיש דבר כזה, מאוד מאוד קשה להלביש את החומרים, לנעול אותם על הלקוחה, ושהם יישארו עליה שלושה שבועות. לכן שני החומרים האלו ביחד עושים עבודה מושלמת. הם באמת נועלים את החומרים, אם אתם עובדות בג'ל, אם אתם עובדות באקריל, לציפורן הטבעית. מדביקים את החומרים ונועלים אותם. ואז באמת רוב הסיכויים שאחרי שלושה שבועות לקוחות כאלו בעייתיות שיש לכם, זה פשוט לא יצא. ואני שוב מזכירה לכם את הסרטון עם הלקוחה. אני מחכה שהיא תגיע אליי כדי להוכיח, כדי להראות לכם איך הכל נתפס עליה. המוצר האחרון ששאלו אותי עליו הוא בעצם הפאוור בונד, זה בייס, הוא בא בגוון שקוף והוא בא בגוון ורוד. אני מעדיפה את הוורוד, כי אם כבר מה אני צריכה שני בקבוקים, הוורוד מהמם. עם מי שרוצה פרנץ', יש לי בסיס מושלם בשבילה. מה שטוב בו בעצם, אם יש לנו לקוחה שיש לה ציפורן עבה, הפאוור בונד הוא גמיש, הוא מתלבש עליה בשלמות, הוא פשוט עוטף אותה, הוא לא זז, יש לו את הגמישות לציפורן כזאת. אם אתן מאבחנות אצל הלקוחה ציפורן שהיא דקה, אז הייתי מורחת עליה שכבה שהיא מאוד דקיקה, או שהייתי עובדת עם הויטה ועם הטק, כי הפאוור בונד, הבייס, מתאים יותר למישהי שיש לה ציפורן עבה. גם אתם יכולות להשתמש אחרי שסיימתם נגיד עם אקריל, אז אני לא נוגעת בציפורן הטבעית שלה, אז אין בעיה לשים אותו על בנייה. לכן אני עובדת איתו לפעמים אחרי בניית ציפורניים, אני עושה ללקוחה לק ג'ל, אז אני שמה את הפאוור בונד שזה בעצם בייס רגיל. אבל אם אני עובדת על טבעית, פה אני שמה לב אם אני אשתמש בויטה פריימר וטאק, או שאני אשתמש בויטה פריימר ובפאוור בונד. יש הבדל בין שני המוצרים. זהו, אלו בעצם החומרים המקשרים, הג'לים שאני עובדת איתם. תרגישו חופשי. אם יש לכם עוד אילו שאלות, לרשום לי בתגובות מתחת לסרטון. ובנות, אני תמיד אומרת לכם, אני בעצם כותבת לכם, כי אני תמיד שוכחת להגיד את זה, תמיד יש לכם איזו שורה שרצה, הנה היא רצה עכשיו על המסך. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו לו בלייק. הסיבה שאני רוצה שתפרגנו בלייק לסרטון, כי יש לי את הסטטיסטיקה שלי בערוץ היוטיוב, ואני רואה לפי כמות הצפיות והלייקים, אם אהבתם את הסרטון, הוא דיבר אליכם, ואם אהבתם אותו, אני אכין תכנים בנושאים האלו.
כך שכל פעם שאני מעלה סרטון, זה לא משהו שיחזור על עצמו. תמיד יהיה לכם את התוכן שרציתם, את הדברים שרציתם ללמוד, את הדברים שרציתם לראות איך אני עושה ללקוחות שלי. לכן הלייק מאוד חשוב. אל תתעצלו. אם אהבתם את הסרטון, הוא דיבר אליכם, אתן רוצות לראות תכנים בנושא הזה, נגיד כמו ג'לים, תעשו לייק לסרטון. וזו אינדיקציה שלי שצפיתם בסרטון, אהבתם, ואני הולכת להכין לכם כמה סרטונים בנושא הזה. בכל מקרה, תרגישו חופשי, תמיד תרשמו לי שאלות מתחת לסרטון, אני חוזרת כל ערב, אני משתדלת לענות לכולן. אז תודה שצפיתן, ונתראה בסרטונים הבאים. שכחתי עוד דבר. כל הסרטון אני חופרת לכם על הלקוחה. אז אני אספר לכם רק בקצרה, ואני אראה לכם גם תמונה על המסך. זו לקוחה שיש לה בונת ציפוניים נפלאה. מה שקורה, היא עושה לק ג'ל על טבעיות. מה שקורה, כל פעם עפות לציפורניים. וכבר נמאס לה. והבונת ציפורניים הזאת עושה לה ציפוי באקריל. היא עושה לה טבילה, מה שאני עושה שנים. וזה לא זז. והיא לא מבינה למה הציפורן עפה בשלמות. הלקוחה הזאת הגיעה אליי. במקרה, היא הבת של ענתוש, ענתי שאתן מכירות. וענת הביאה אותה אליי. וישבתי ועשיתי לה עם החומרים. עד עכשיו, בלי עין הרע, חמסה, הכל יושב, אתן לא מאמינות. ואנחנו מצלמות כל 3 ימים. צילמתי גם לפני, שתראו את המצב לפני. ושתראו גם שהעבודה של הבונת ציפורניים מדהימה, כי זה רק כמה עפות לה, וכל השאר יושב כמו שצריך. ואנחנו מצלמות כמה ימים, אנחנו מחכות עוד 1.5 שבועות, אנחנו מושכות את זה כדי להראות לכם כמובן שצילמנו את כל העבודה, והיא מחוזרת, והכל מושלם. הכל במקום, ושום דבר לא התפרק, ושום דבר לא אף. זה החומרים, זה לא הידיים שלי, זה לא העבודה שלי, וזה גם לא העבודה של הבונת ציפורניים שהיא אצלה כבר המון זמן, כי שתינו עובדות טוב, אבל לה נופלות הציפורניים. אם הציפורניים האלו נשארות לה, זה רק בגלל החומרים, וזה נכון כל מה שאני אומרת לכם. ברגע שהיא תחזור ואם הכל בסדר, אני נותנת לה תווית הפריימר ואת הטק לבונת ציפורניים. אני מחזירה את הבת של ענת לבונת ציפורניים, כי זה לא הפרנסה שלי, זה הפרנסה שלה, והיא תשתמש בחומרים האלו וזה יחזיק לה. ובנות, באמת, אני אומרת לכם שהמוצרים, אני מאוהבת. אני מאוהבת, פשוט. אתן יודעות שאני מאוהבת, זה עובד והכל בסדר. אז זהו. אפשר להגיד שהיא הייתה אלרגית גם, ולא נשאר... וואי! תקשיבו, לא, אתן לא מבינות, אתן לא מבינות. הבת של ענת אלרגית בטירוף לאקריל. בטירוף. ברמה כזאת של 3 ימים היא לא ישנה. היא הייתה עושה בניית ציפורניים, ואז היא עברה לג'ל. היא הייתה מתגרדת. ברמות מטורפות, כל האצבעות שלה היו מתנפחות. עד שבונת הציפורניים עברה לציפוי באקריל, זה עם טבילה, זה לא עם נוזל, ואת כל הטכניקה של הלק ג'ל. אני עשיתי לה עם החומרים. החומרים האלו הם ג'לים, הם מכילים אקריל, אבל הם מכילים אקריל, לפי מה שדיברתי עם החברה, בכמות מזערית. אין לה גרד, אין לה התפחויות, לא מגרד לשום דבר. אני לא יודעת, זה יכול להיות אינדיקציה למי ששאלה אותי, איך קוראים לה? נועה שאלה אותי באחד הסרטונים מתחת, רחלי, זה עם אקריל? כן, זה עם אקריל, אבל הנה ההוכחה, ובסרטון היא גם תדבר על זה. הנה ההוכחה שהיא לא גרדה. אז טוב, וואי, איך אני מחכה להעלות לכם כבר את הסרטון, איך אני מחכה שהיא תבוא. אז נשיקות, נתראה בסרטון הבא.